פרק י' ויראה והנה אל הרקיע אשר על ראש הקרובים כאבן ספיר, כמראה דמות כיסא נראה עליהם. ויאמר אל האיש לבוש הבדים, ויאמר בוא אל בנות לגלגל, אל תחת לקרוב, ומלא חופניך גחלי אש מבנות לקרובים, וזרוק על העיר. ויבוא לעיני, והקרובים עומדים ממין לבית בבואו האיש, והענן מלא את החצר הפנימית. וירום כבוד אדוני מעל הקרוב על מפתן הבית, וימלא הבית את הענן, והחצר מלאה את נוגה כבוד אדוני. וכל כנפי הקרובים נשמע עד החצר החיצונה כקול אל שדי בדברו. ויהי בצוותו את האיש לבוש הבדים לאמור, קח אש מבנות לגלגל, מבנות לקרובים, ויבוא ויעמוד אצל האופן. וישלח הקרוב את ידו מבנות לקרובים אל האש אשר בנות הקרובים, ויישא וייתן אל חופני לבוש הבדים, ויקח ויצא. וירא לקרובים תבנית יד אדם תחת כנפיהם, ויראה והנה ארבעה אופנים אצל הקרובים, אופן אחד אצל הקרוב אחד, ואופן אחד אצל הקרוב אחד, ומראה האופנים כעין אבן תרשיש. ומראיהם דמות אחד לארבעתם, כאשר יהיה האופן בתוך האופן. בלכתם אל ארבעת רבעיהם ילכו, לא יסבו בלכתם, כי המקום אשר יפנה הראש אחריו ילכו, לא יסבו בלכתם. וכל בשרם וגביהם וידיהם וכנפיהם, והאופנים מלאים עיניים סביב לארבעתם אופניהם. לאופנים להם קורא הגלגל באוזני, וארבעה פנים לאחד, פני האחד פני הקרוב, ופני השני פני אדם, והשלישי פני אריה, והרביעי פני נשר. וירומו הקרובים, היא החיה אשר ראיתי בנהר כבר. ובלכת הקרובים ילכו האופנים אצלם, ובשאת הקרובים את כנפיהם לרום מעל הארץ, לא יסבו האופנים גם הם מאצלם. בעומדם יעמודו, וברומם ירומו אותם, כי רוח החיה בהם. ויצא כבוד אדוני מעל מפתן הבית, ויעמוד על הקרובים, ויישאו הקרובים את כנפיהם, וירומו מן הארץ לעיני בצאתם, והאופנים לעומתם, ויעמוד פתח שער בית אדוני הקדמוני, וכבוד אלוהי ישראל עליהם מלמעלה. היא החיה אשר ראיתי תחת אלוהי ישראל בנהר כבר, ואדע כי חרובים המה. ארבעה ארבעה פנים לאחד, וארבע כנפיים לאחד, ודמות ידי אדם תחת כנפיהם, ודמות פניהם המה הפנים אשר ראיתי על נהר כבר, מראיהם ואותם איש אל עבר פניו ילכו.